שלום לכם, גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, ואני אישית פונה לכם בבקשה ובהזמנה, בואו והצטרפו אלינו, היו נא מנויים על היוטיוב שלנו, ואנחנו נודה לכם. גם אני באופן אישי וגם הערוץ הזה. זהו. נמצא איתנו אליהו יוסיאן. שלום. שלום לך. מומחנו ונציגנו בזירה האיראנית, נכנה זאת כך, ובכל המזרח התיכון. בעצם, אם אתה עוסק בעיראק, אז עוסקים בכל המזרח התיכון. ואני מזמין אותך לפני כל דבר אחר לפרסומת אחת. אחת בלבד, בבקשה. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. שוב, שלום לך, אליהו יוסיאן. אני מקבל תגובות נהדרות לשיחות איתך, דע לך. תביא אותו עוד, כאלה, מעניין, כל מיני דברים. מה אכפת? כל פעם שתשב פה, אם היו מחמאות בשבוע שלא היית פה, אביא את זה לשולחנך. וגם מאנשי שמאל, תדע לך, לא רק הימניים. שמע, אני רוצה לשאול, תגיד לי, את שירותי הפרסום, שראית כאן את הפרסומת לשירותי הפרסום, אתה לא רוצה לצרוך? אתה לא זקוק? אני אשקול. תחשוב על זה. בסדר. אתה דיפלומטי וזהיר, מה זה חבל לזמן. כל הזמן ככה. טוב, בוא נצא לדרכנו. הנושא הראשון שלנו הוא, היה מבצע בג'נין. אני לא שמעתי את הקול האיראני, אני מניח שהיה, אבל אני לא שמעתי. ואני אכרוך בכך עוד עניין, תרצה אחר כך, תרצה כבר הכל ביחד. להבין את הפרשייה של האוהלים, נשאר אוהל אחד בהר דוב, כן. הסיפור הזה. אבל בואו נתחיל. איראן והמבצע בג'נין. לא טעית, לא היה כל כזה רציני, אבל מה שהיה גם לא משהו מחדש. אנשי משמרות המהפכה וכוחות קודס, רעני מפקד כוח קודס, מייצר ניצחון לאנשי ג'נין והברחת כוחות הכיבוש. אותו משפט תמידי והסתמי של 40 שנה, שהג'נינים ניצחו את הכובש הציוני. זה צד אחד. צד השני, האזרח הפשוט שבא ואומר עם כל הצהל ועם כל הטכנולוגיה, איך יכול להיות שישראל בורחת מג'נין? אל תשקרו לנו, די. וחלק כלומר, הם אומרים זה כלפי השלטון. נכון. וחלק השלישי שחושבים שכל חמאס שקמה, וכל מה תמונת המצב הקיימת, בכלל מדינת ישראל חפצה בזה ורוצה את זה. לא הבנתי. הם חלק מהעם או מהגוש הפוליטי בא וטוען, אם שם, לא, שם נכון, באיראן, כן. אם לא הייתם רוצים את חמאס, הייתם מפילים אותו. עלינו? נכון. אם אתם הישראלים לא הייתם רוצים את חמאס, הייתם מפילים אותו. נו, ואתה מה אתה חושב? אני, שאני מדבר איתם בתוכניות בפורסית. מה אתה חושב כאן בתוכנית, לא בפורסית, אלא בעברית? בעברית אני בעד שחמאס יהיה בשלטון. אופס, למה? כי ברגע שחמאס לא יהיה, ובמרכאות, הישראלים משתמשים בנורמליזציה, או ישראלים משתמשים ב... יחסים דיפלומטיים, עכשיו כל הלחץ העולמי עליי כדי להחזיר לשטחים או לא, וכמה ומתי, ודדליינים מתחילים ומדינות מתנפלות עליי וקרע בתוך העם, כן להחזיר, לא להחזיר. לדעתי, ג'הד האסלאמי גאפ לא צריך להיות וכמעט לא משחק, חמאס צריך להיות בגבולות של חזק שהוא יהיה ריבון בעזה ויוכל להחליט. לפי ההיגיון שלך, בבחירות שיתקיימו שם אי פעם, כאשר אדון אבו מאזן יחליט או לפרוש לעולם הבא או לפרוש מעבודתו ולהישאר בינתיים פה. לא, ביוש אני לא רוצה חמוס. אני בעזה דיברתי רוצה חמוס. יפה ביוש מאוד, אני אבל רוצה לפי פתח. היגיון שלך צריך, הם במילה חזקים ביותר ביהודה ושומרון, אנחנו יודעים את זה. לפי היגיון שלך צריך שהם ישלטו ביהודה ושומרון, כי הנה, אותו היגיון של שליטה בעזה ויש מערכת דיפלומטית, כל מה שאמרת, אותו הדבר גם כן ביהודה ושומרון. אז מכניס אותי לפלונטר אחרת, כי אם ביהודה ושומרון יהיה חמאס, אז סוגר על שמי ישראל מקו הזוויות, ואני לא רוצה. אני רוצה פתח חזק ביוש, וחמאס חלש ביוש, ואני רוצה פתח חלש בעזה, וחמאס חזק בעזה.
ככה אני... בוא נחזור אל הצדיקים באיראן. הרי אנחנו תקפנו אנשים שלהם בג'נין. שלהם לא, הם השחקנים שלהם, הבובות הלחוטים שלהם, הערבים, השמים, הסונים. שזה אנשים שממומנים בידי איראן. כן. נו, אז אמרתי, אנחנו תקפנו אנשים שלהם. אין תגובה לזה? מה שם זה נחשב אנשים שלהם, אבל בסדר, פרוקסי שלהם. רגע, פרוקסי בעיניי זה אנשים שלהם? לא, יש מספיק ערבים בשבילהם, למה שיהיה תגובה על זה? אז ערבי אחד מת, איראני מהארי השיעי מביא ערבי השני. טוב. אני לא רוצה לדבר בשיח גזעני, אבל איראנים בדיוק מדברים בשיח כזה. אתה לא מדבר בשיח גזעני, אבל אתה מדווח על הגזענות שלהם, בוא תספר. לא גזענות, זה שיח פוליטי ביטחוני. כוס חד פעמי אחד התלכלך, אתה זורק ומביא כוס חד פעמי אחר. לא שווה להכניס אותו למכונת כלים. ערבי אחד מת, ערבי השני מביאים אותו. זה היחס האיראני השיעי, אני מדגיש, הפרסי, אני מדגיש. התק-הדבק. ככה היחס שלהם? אורג'ינל. זה היחס לערבים? אמת. אמת, יאללה, מה אכפת לנו? ולכן 50% שבסוריה שנמחק, חצי מיליון נהרגו, לא אכפת להם. ממשיכים בשלהם. טוב, זה גם לא אכפת לסורים. לשלטונות הסורים לא אכפת. למה לא אכפת? כי הם 11% אלווים. אז מה זה משנה סוריה וסונים? כי הם לא... אלווים הם 11% מסוריה ששולטים. אז מה זה משנה חצי מיליון? גם איראנים לא משנה עוד חצי מיליון. בלבנון אותו דבר. לאיראני לא משנה עכשיו פח זבל של עיריית בלבנון, אין לו כסף לפנות או לא. כל עוד לא פוגש אותו בקצה ביציבות שלו שיהיה הזבל. אבל ברגע שרואה כל לבנונים יוצאים לרחוב ומערערים על יציבות שלו בלבנון, אז עכשיו אכפת לו. לכן הכל זה אינטרס שלו. ערבי אחד מת מביא ערבי אחר. תגיד לי, ערביי המזרח התיכון לא מכירים לא את צורת לצערי. החשיבה הזו של האיראנים? לצערי הרב מאוד, אחד לא, ולצערי הרב עוד יותר, מדינת ישראל לא משקיעה על זה, כדי להביא את השיח הפנים איראני בשפה פורסית לתרגם, ולשים על שולחן של העולם הערבי, לפחות מזרח תיכוני, ולבוא להגיד, תסתכלו, ככה חושבים עליכם. אז אל תחיו בסרט. וכמובן גם יש אינסוף דוגמאות בעיראק שהם הפילו את מוקתדא סדר ולא נתנו אחרי 5 פעמים בחירות לא נתנו לממשלה תקום. כאילו אכפת להם מעיראק, אז שיהרגו אחד את השני. הקימו השתול שעביה שם, אז לא אכפת להם. גם כנ"ל מלבנון לא אכפת להם, מסוריה לא אכפת להם ומג'נין לא אכפת להם. אכפת להם שהם שולטים, שהם מנהיגים. שמע, זו נקודה פנטסטית שעלתה ככה, כאילו במקרה, ואפילו לא הכנת אותי לזה. זו נקודה מדהימה. ואני חושב שראוי לתת עליה פרוז'קטור גדול, לתועלת תושבי המזרח התיכון כולו, ידעו נא מה האיראנים חושבים עליהם. ערבי זה כמו כוס פלסטיק, זורקים, לא מכניסים למדיח. זה מה שאמרת, דימוי נורא. אנחנו אפילו אין לנו עדיין לוויון אחד בשפה ערבית. למרות שאנחנו חיים בליבת העולם הערבית. אבל מה שמדאיג אותנו, באיזה כיתה הילד לומד אנגלית. למרות שהאנגלית בכלל קשור לקצה השני של העולם. כן, אבל תסכים איתי שזה עדיפו... בכל זאת, יש איזה קצת חשיבות לעניין של מתי הילד לומד אנגלית. שמע, אני לפני שאני עוזב את הנושא הזה ועובר לנושא הבא, בשולי דבריך, זרקת משהו שעורר אצלי איזושהי תהייה. האלווים, זאת אומרת, אותו שבט סורי, שאדון אסד, משפחת אסד, היא חלק מהאלווים, מיעוט קטן בסוריה, 11%. יפה. אבל כמה פליטים ברחו מסוריה? מאות אלפי. לא יותר? פליטים, לא מיליונים? זה לא נמדד במיליונים? רק לגרמניה ולאזורים האלה הגיעו כמיליון פליטים. חלק נמצאים בטורקיה. אין לי מספרים, לא עקבתי. טוב, גם לי אין את המספרים, אבל זה כמה מיליונים. אוקיי. כך וכך הרוגים. האחוז של האלווים אחרי המלחמה הזאת לא עלה? מ-11 ל... לא יודע מה, 20? 15? אני לא יודע מה. ביחס לסונים שנהרגו וירדו... שלא, ביחס לתושבי סוריה שנשארו. ברור. אבל לא היחס הדמוגרפי שלהם בגלל אחוז הילודה, אלא בגלל שהצד השני הסונים או ברחו או מתו. נכון. כן. אז אחוז יותר גבוה מ-11% היום. קיבלת 20%.
טוב. לאיראנים לא משחק את המספרים האלה, אז עוד 500,000 פחות או יותר. אז אנחנו נשאר פה עם צורך לבדוק כמה, מה האחוז היום של העלאווים. וואלה, תביא לי פעם מבט הנתון הזה, כי זה השתנה לגמרי. אם יהיה בכלל נתונים כאלה, כי בסופו של דבר בסוריה, בכלל ממזרח סוריה למערב שלו, או מצפון לדרום סוריה, אי אפשר לנסוע בכביש מהיר. מרוב שהמדינה מחולקת לשבטים וכולי, אין נתונים. יש חלקים שאפילו שדואר לא מגיע לשם. אז אני לא יודע. טוב. אליהו יוסיאן, תודה רבה לך. אני מודה לך מאוד שבאת לאולפן. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. שלום, ביי ביי ולהתראות. 750,000 צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60,000 מנויים. כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.